באלם תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה, בקח תועה בריקה בבית אל הרמים, מפדם ארם אחות לבן הרמי לא לישם. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי יקרה היא, מה יותר לו אדוני, ותער רשקה אשתו. ויתרוססו אבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את אדוני, ויאמר אדוני לה שני גויים בבינה ושני לאומים ממעריך יפרדו ולאום מילון ג'מאס ברב יעבור סעיר. ואין לאו ג'מחם ללדת בעיני תומים בביתנדם. ויסס הראשון אדמוני כולו כדרת שיער, ויקראו שמו עזב. ואחריכם יסעיב בידו וחסד בעקיבא עשיו. ויקרא שמו יעקב. ויסב בן 60 שנה בלדת אותם. וידלו הנערים. ויהי עשיו איש יודע זהיר, איש שדה. ויעקב אשתם יוסף אוהלים. ויהב יצחק את עשיו כי זהיר בפיו, וריקה אוהבת את יעקב. ויסד יעקב נסיד, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, עליתני נא מן אדון אדון עשה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מקרא היום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בחוריו. ויאמר יעקב, ישבה לי כיום. וישבה לו, וינקור את בחורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונסיד עד עצים. ויאכל ויץ, ויקום וילך, ויבס עשיו את הבהורם. ויהי רעד בארץ מלבד הרעד בראשון אשר חיה בימי אברהם. וילך יצחק אל אבימלך מלך פלשתים גררם. וירא אליו אדוני, ויאמר אל תרד מזרימה שחום בארץ אשר אומר אליך גור בארץ הזאת בימיך בעבריך כי לך ולשרך אתן את כל הארצות האל בהקים אותי את השבוע אשר נשבעתי לאברהם אביך והרביתי את שרך כחובבי השמיים ונתתי לשרך את כל הארצות סוד האל. ויברכו בשרך כל גויי הארץ הקב אשר שמע אברהם בקולי. וישמור משמרתי מזודותיי וחוקותיי ותורותיי. ויסף עשיו בגרר. וישאלו
אנשי המקום לאשתו, מה יאמר אחותי, כי ירא לאמור אשתי, פן יהרגוני. אנשי המקום על פריקה, כי טוב אב מראים, ויהי כרקולו שם הימים, ויזכף אבימלך מלך פלשתים, ביער החלון היער, והנה יצחק משחק הפריקה אשתו. מה יקרא אבימלך ליצחק, ויאמר הכנה אשתך היא, באש אמרת אחותי היא, ויאמר אליו יצחק, כי אמרתי פן אמות עליה. ויאמר אבימלך, מה זאת עשית לנו, כי מת שכב אחד עם את אשתך, והבאת עלינו אשם. ויסב אבימלך את כל עם לאמור, הנוגע באיש הזה ואשתו מוג'מת, ויסרוע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מאה שערים, ויברכהו אדוני.